תלמידי קורס מבוא לרפואה בתוכנית אוניברסיטה בע"מ, אנחנו באמת מאחלים לכם מזל טוב לסיום שנת הלימודים. כל הכבוד על ההתמדה, על הסקרנות, על הרצון ללמוד בכלל. אוניברסיטה בע"מ מוכיחה שאין ספק שיש לנו ארץ נהדרת. אוניברסיטה בע"מ בשבילי זה עולם חדש. זה הדבר היחידי שאני התחלתי בו, ואני שבוע הבא אסיים אותו. אני בן 62, זה פעם ראשונה שאני מתחיל דבר, ואני מסיים אותו, ואני נהנה מכל דקה. זה אפשרות להרחיב את האופקים. להגיע למקום שכולו לימוד, וללמוד דברים חדשים שלא פגשתי ולא ראיתי בכל שנותיי. קיבלתי מתנה ללמוד רפואה. זו ההוכחה שגם אנחנו מסוגלים בגיל שלנו ללמוד. בשבילי משהו מיוחד וגדול, כי אף פעם הייתי פה. וניתן לכוח כזה, ככה מאושר, בקיצור. סקרנות, החברותה שהיא מאוד חשובה גם. אפילו להיות בשטח האוניברסיטה זה גם דבר שעשה לי טוב מאוד. אוניברסיטה בע"מ בשבילי זה בית חם ואוהב שמחדש את ההשכלה של הרבה אנשים כמונו שלא היה להם הזדמנות ללמוד. המון ידע, כיף. הגענו למקום שלא חשבתי שאני אגיע אליו בחיים שלי, חלומות הפרועים שלי. בעצם סוג של חלום אישי מבחינתי, כי תמיד רציתי ככה להרגיש מה זה ללמוד באוניברסיטה. שבו קיבלתי הרבה ידע והעשרה, וכיוון שהייתה לי שנה מאוד מרתקת ומהנה, אני מתכוון גם להמשיך לשנה שנייה. זו גאווה, אני לומדת, אני מרגישה שאני רוכשת כאן המון ניסיון. זה מתנה, זה הרבה אושר, וזה הרבה להשכיל. גוף האדם, שזה מכונה חבל על הזמן, זה תגלית שלא יאמן שכל דבר במקום וכל דבר סובב וכל דבר, משהו בלתי יאמן. הדבר הכי בסיסי, איך לשמור על הבריאות שלנו. אנחנו חושבים שגם יודעים הכל, אבל מסתבר שלא. החלקים הפנימיים שיש בגוף, ומה כל חלק, מה תפקידו. וואו, התחלתי להבין איך פועל כל המנוע הזה של הגוף. סוף סוף אני מבינה מה זה טחול ומה זה לב ומה זה זה. הלב, כי אני חולה לב, ועניין אותי כל הדברים שרופאים אמרו לי ולא ממש הבנתי אותם ברגע האמת. ועכשיו זה יותר מסתדר, במיוחד עכשיו שראינו את הלב עצמו ונגענו בו. והשיעור האחרון שראינו את העברים הפנימיים בכלל, שזה היה שיא השיאים. שיא ההתרגשות. על הסרטן, על הכדוריות, על הדם, מאיפה הוא מקבל את החמצן, מאיפה החמצן עולה למוח. על המוח. על המוח. על ההתמכרויות שיש במוח. על המוח. על חלקים שיש במוח. הכי מעניין היה לי על המוח. שכל הגוף בלי המוח לא שווה כלום. עשתה לי לרצות, להמשיך ללמוד. למדתי המון על המודעות עצמית, על הכל. קודם כל למדתי להקשיב, שזה דבר מאוד חשוב בחיים. למדתי דבר שעברתי אותו. אני אחרי התקף לב, חודש לפני כן אני למדתי, ואולי בגלל הידע הזה שלמדתי פה, אני גם ניצלתי. שעכשיו יהיה לי תעודה, מה שלא היה לי אף פעם, תעודה של סיום של משהו נראה לי. אבל עכשיו יהיה לי, בעזרת השם. סוג של חלום שהתגשם. גדי, וואו. גדי. אישיות מדהימה. הוא תותח. מאוד מקצועי, מאוד קשוב. הוא הצליח לגעת בכל אחד מאיתנו. הוא כזה פיקח. עוד לא הגענו לכיתה, הוא כבר מכיר את כל השמות. אני מאמינה שאתה תהיה רופא חסד עליון. עדי, מקסימה, ילדה כזאת חמודה. כשהיא החליטה לקחת את הכיתה למקום הנכון, היא עשתה את זה בדרך הכי נכונה שיכולה. היא מדהימה ומקסימה. יש לה גישה מדהימה, יש לה ידע, היא נעימה, וגם מתרגשת מדי פעם, ואז את רואה איזה אנושית היא בסך הכל.
חן המדהים, הורס. הוא מדליק, הוא חברמן, הוא יודע להעביר את השיעור כמו שצריך. הוא בורח, לא יודעת איך, בסובלנות. שאני מאוד אוהב אותו, ואני מאוד מכבד אותו, ואני נהנה מכל שיעור. הוא לא מבזבז זמן על שטויות. אורח רוח נדיב וגם חתיך. נועה, בחורה שיודעת להקשיב, שיודעת לתת תשומת לב. היא תותחית, יש לה סבלנות. מעבירה את החומר בצורה נפלאה, רהוטה, בלי להתבלבל, הולכת דוך למטרה. אני לא יודע איך היא סובלת אותנו, והיא עושה את הכל בחיוך והכל, ועדיין מצליחה להעביר את החומר בצורה שהיא גם מעניינת וגם כיפית. כמו ברך שושנה. לכל האנשים שהכרתי אותם כאן. לאנשים, למקום, לפנות זמן ולהגיע. לאהבה שמעריפים עלינו. לאנשי הצוות, לתלמידים, לאוניברסיטה עצמה. לראות איך האנשים משתנים מתחילת הקורס לסוף הקורס. לשמחה, לאנרגיה. לכל המדריכים כאן. לחברים, לחוויות, והיו חוויות. עזרה ראשונה עם מד"א, זה היה מצחיק. אני יודע, הקטע הזה שנתנו להכניס את האצבעות למים החמים והקרים וזה, ואז לא הרגשנו שזה כך. הייתי בכנסת פעם ראשונה, וואו, איזה כיף. לאיש כמוני בטח לא ייתנו לו להיכנס לבד. היה כיף, באמת כיף. אני מאחל לכולם שימשיכו. אני מהמקום שלי יכול להגיד להם שזה דבר שאין שני לו, שזה הזדמנות חד פעמית, שזה כדאי לנצל אותה ולהחזיק אותה בשתי ידיים וגם עם הרגליים. אז המשך צמיחה ואהבה, וללמוד כל הזמן. שימשיכו ליהנות, ללמוד ולצמוח, וכל שנה לעלות כיתה. שיצליחו ושיתמידו ושימשיכו לבוא ושישלחו את החברים שלהם, וככה כל עם ישראל יתפתח למעלה. המון הצלחה למי שממשיך, אז דרך צלחה שתהיה. למי שגם מסיים, יצאנו, מה שנקרא ברכוש גדול. את מה שאתם מקבלים פה לא תקבלו באף מקום אחר. הרבה יחס, הרבה אכפתיות, הרבה אהבה, ואין אינטרס. הכל הדדי. אני בטוח משהו. כל יום שני, בשעה 6 בערב, יש לי הסעה, יש לי 3 שעות פעילות. ואני אתגעגע מאוד. אני אומר, אם אני יכול, גם אתה יכול. טוב חבר'ה, אין לנו זמן היום. תשבו, אין לנו זמן, אנחנו נצא קצת מאוחר בהפסקה.